בקריה האקדמית אנחנו פחות או יותר מתחילת הדרך כבר הגדרנו לעצמנו שהמקום הזה הוא מוסד אקדמי שהמטרה שלו היא שכולם ימצאו בו את המקום וירגישו בבית, והמילה כולם היא מילה מאוד רחבה, כוללת אנשים גם ממגזרים שונים, גם מחברות שונות, וגם אנשים על כל מגוון היכולות וסוגי הכישורים שיש לאנשים בעולם. ותחילת הדרך, אם רואים רחוק, הייתה בעצם סוג של התוכנית החלוצה, נקרא לה, שאחריה עוד עשינו פעילויות נוספות ועושים גם היום, של שילוב אנשים על הספקטרום האוטיסטי בתוך לימודי אקדמיה, משהו שאנחנו מאוד גאים עליו. ושיתוף הפעולה הזה, אם רואים רחוק, הוא כזה שגורם, הוא מדביק, כן? הוא גורם לכל מי שקשור לעניין, לרצות להיות קשור לעניין, והאווירה המיוחדת שעוטפת את התוכנית הזאת עם אנשים שיש להם מבטים טובים בעיניים, זה משהו שבאמת יש בו את הקסם שלו. הנושא של המחקר, אני מודה שאני מהסקפטים. וכשדובר על נושא של מחקר בהתחלה, לא כך הבנתי למה צריך, אבל מילא לא הבנתי למה צריך, גם לא הייתי בטוח בכלל שזה יקרה, כי אחד הדברים החשובים בשביל שמחקר באמת יהיה מקיף ורציני זה אורך זמן ויכולת באמת לעשות את המחקרים על פני תקופות ארוכות, והקיום של התוכנית הזאת הוא לא כזה טריוויאלי. זאת אומרת, רואים רחוק כל שנה מתקיימת בסוג של, אני לא אגיד נס, אבל במאמצים גדולים של הרבה מאוד גורמים, וזה תודות לעבודה מאוד רצינית ויסודית של היזמים והמייסדים של התוכנית, ועוד ימחאו להם פה הרבה כפיים לליאורה וטל, אפשר גם עכשיו, כן, אבל לא חזק מדי. אבל עבודה מאוד רצינית ויסודית עם הסתכלות ארוכת טווח שמסתכלת גם על הצדדים המקצועיים, אבל גם על הצדדים הכלכליים ועל איך אנחנו בונים את הדברים בצורה שבאמת יחזיקו לאורך זמן. זו משימה שלי יוצא לקחת חלק פעיל ממנה, לא במחקר, וזו משימה לא פשוטה, ואני מאחל לתוכנית הזאת שתמשיך עוד הרבה שנים קדימה, שהמחקרים שתורמים ועוד יתרמו הרבה להבנה ולשיפור וליכולות רק יעמיקו ויתרחבו. וכמובן תודה לכל מי שהגיע, ושיהיה יום מוצלח. יום טוב.